עדיין? אבל עכשיו לא, לא, עכשיו לא, אבל בקיץ, והקרבים, סקורפיון, הבנות שלי דורכות על סקורפיון. אנחנו לא פוחדים כבר, אנחנו רגילים. עכשיו מה קרה? כשאנחנו קנינו את הבית, קנינו 2 קומות, ואמרו שיש מרתפים. הכל היה חסום, הכל היה מלא חסום. לא היה לנו כסף לפתוח. עכשיו בואו תראו מה עשיתי. ההורים אמרו לנו, אבי וענת, אנחנו נעזור לכם. אבא שלו אמר, אני אתן $50,000, אני רוצה שתשפצו למטה. אמרתי לו, אבל זה בור ללא תחתית, זה בית עתיק, זה בלי סוף כסף. הוא אמר, אל תדאגו, לכו תראו איזה ארמון הוא עשה מזה. אתם לא תאמינו. איזו התרגשות, איזו התרגשות, תודה רבה. כל טוב, כל טוב. שתהנו. תודה. בבקשה, שתהנו נסיעה טובה. תודה. הוא ילך אליו, תכף הוא מסיים עם האורחים. לא, חצי בית יעשו. זה שאנחנו קנינו, הפחון מגיע עד למעלה. מה עשיתם לאט לאט לגלות? When they bought it, the earth, the soil came up to here, Dean. So all this was buried. It was below the ground. תסתכלי את הרצפה, לירן. And rating. So they did all Look the floor. and that was the original. לא, בסדר, תדאגו, בוא בסדר. אתה יכול להפך לניקיון. אתה רואה? זה קשתות, אתה רואה את הקשתות? זה קשתות אורגינליות. זה קשתות אורגינליות. שפה יש עוד חדר, פה יש עוד חדר שהולך מתחת לכביש, שסגרנו אותו, כן? אבל זה הקשתות, תראו אותם, אתה רואה את הקשתות, רק שיפצנו אותם. זה היה הכל הרוס. איך הגבתם כשראיתם מה יש כאן? בשוק, חכי, עוד לא רואה כלום, עכשיו תראי למטה, אז תראי. יש עוד. יש עוד. אז זה קומה אחת. זה היה ידוע, למה היה פה, היה פתח קטן, אבל זה היה מלא, ניקינו אותו. עכשיו בואו תראו מה גילינו למטה, שזה אף אחד לא ידע, עד שהגענו. וזה הסבא שלך שבנה את זה, אבא? אני לא יודע אם הוא סבא אני לא יודע אם הסבא שלי, אני לא יודע. זה בנייה ערבית. לא, אבל באותה תקופה בנו ערבים. כנראה שזה קצת יותר ותיק. אני לא יודע מי בנה, אין לי מושג. הם לא בנו את זה? מה? לא. תעלי למעלה טיפה, לירן. תעלי אחד למעלה. We're going down. אוקיי. הכל היה מכוסה, תבינו, לא תקשיב, זה יפה להישאר שם גם, איזה יפה. זה אירוח. כן. זה חדרי אירוח. So no one knew what's under here, Dean. מפה יש עוד חפירה. פה יורדות עוד מדרגות למטה, פה יש בור מים. שהיו שואבים מים. There was a well here to pump water out of. זה יכול להיות פה למטה. ופה היה גם סליק של האצ"ל, יש פה נשק למטה. And וואו! there was weapon hiding spot under here for the Jews before Israel was established. There was a slick, it's called. It's a like hiding spot of weapons. Yes. זה היה ככה. אני מתעלפת. זה היה הכניסה, היא הייתה חסומה לגמרי. פה היה גינה עם עץ גדול, עץ ברוש, והיה את הקיר הזה, אתה רואים, זה קיר שרוף. אנחנו הורדנו את העץ, ועכשיו התחלנו ליישר עם טרקטור לעשות גינה. פתאום אנחנו רואים שנופל לנו חול, התחלנו לנקות, התחלנו להיכנס, תראו מה מצאנו. זה אוריינטלי, זה משוחזר כמו שזה היה. הבאנו צד"לניקים שבדיוק גידלו צד"לניקים, הם מומחים בבניית אבן, הם שחזרו את הכל כמו שזה היה. אתם רואים? תראו איך הם ישנו. And they found all this, and this is like the old house. איזה יופי! עכשיו זה עוד כלום, תבינו. פה, אתם רואים פה? יש עוד חדרים, אני סגרתי אותם. אני סגרתי אותם. גם פה, תראו, זה בלוקים.
יש בפנים עוד חדרים. There's more. פה יש עוד חדר, פנימה. And there's more. This אבל as סגרנו well, את זה למה and זה they כבר היה closed מאוד it מסוכן because it's כבר. just too much and too זה היה כבר הרוס big, and it לגמרי. could be dangerous. שמענה, אנחנו, ואני אגיד לך, עשית לנו את הנסיעה היום, אתם רואים את מאלף עד תף. איך הם היו עושים ככה, כאילו כן. סוף של החבלים. עכשיו יש פה, תראו, יש פה אפילו זה עוד נשאר מהזמן ההוא, שהיו תולים את האוכל שלא יבואו עכברים. אתם רואים? היו תולים, ביום היו תולים את האוכל, בלילה היו תולים את המנורה. עכשיו עכבר לא יכול ללכת על קיר, אז זה הם קרא להם את האוכל, פה היו תולים They את used האוכל. to hang food down there because mice and rats can't climb cannot the get- arched wall to get to They're it. falling down. So they put the They are so clever. כן? תגידי, בזמן שאתם משפצים, אתם ממשיכים להסכים לחברים? אנחנו כל הזמן משפצים, חייבים כל הזמן תחזוקה. אתה רואה, יש הרבה רטיבויות פה, זה בעיה, כי אין פה בטון. אבל אנחנו כל הזמן עובדים, כל הזמן עובדים. אתם רואים טלוויזיה? כן. יש לי אח, שף מאוד מפורסם, שאול בן אדרת. נו, בטח. זה עולם קטן. כן, זה אח שלי. אני גם שף במקצוע שלי. he's a chef. אנחנו שלושה אחים, שלושה וואי. שפים. כן. רק אני חזרתי בתשובה, אז יפה, אני פרשתי מהם. יפה אבל הנה, מאוד. זהו. אז לקחת כרטיס ביקור עם... כן, אצלי. צפת, ראשי תיבות צפון תל אביב. אנחנו צפון תל אביב. אתם רואים, תראו את הרגל, זה הרגל של אמא, הבית. זה הרצפה שעשיתי בבית, מאוד דומה לזה. כן. זה תסתכלי שם, את הזהו. This is the one leg of the house. עוד this is keep the The original one. don't fall into the valley. Yeah, You ever see something a wall like that? 2 Yeah. meter, they never, now they built like that, you know, the wall is like that. Yeah. Gips. Now they make it to gips. Like paper. look how wide the walls used to be. אתם רואים גם הריצוף, חיפשנו. Mitzvah. אנחנו כל תשמע, הזמן. ריצוף כזה, אמא שלי נפטרה כמו של לפני פעם, 4 חודשים. נכון. אצלה בבית. בתל אביב. נכון, בתל אביב. איפה היא קרה בתל אביב? בארונסון. זה בן יונה נביא, אני יודע איפה הרב זה. גאולה. אני יודע, מכיר את האזור? אני תל אביבי. מאיפה אתה תל אביב? גם אני תל אביב. אני צפון תל אביבי. איפה צפון תל אביב? זה צפון, אתה דרום. מילדיסהיימר, כמה המדינה? כן. שמה. אני בוגר גימנסיה הרצליה. אוקיי. אני אני למדתי בגאולה. בגאולה. כן. אז אתה למדת בגאולה, אז אני אגיד לך משהו. אני נולדתי כן. בבר כוכבא. זה יותר קרוב, זה כיכר דיזינגוף, קצת מאחורי כיכר דיזינגוף. נכון, איפה דיסגוף סנטר. אני למדתי נכון. בתל נורדון. They grew up צ'רניחובסקי, very כן? similar, כן, very close צ'רניחובסקי to זה each רחוב. other. נכון. גם לי, בדיוק שמה. אז אני יודע איפה זה ארונסון. שמענה. סבתא שלי הייתה גרה במוליבר. אמרת לי שכונת נורדיה? נכון, שכונת נורדיה. סבא שלי שהגיע מרוסיה, זה הצד השני. כן. זה המשפחה של הסבתא. סבא שלי עלה ב-1924 לארץ מרוסיה, מגומל. והם בנו צריף עם קרשים שהם הלכו לנמל יפו לאסוף אחרי הסערה. בנו צריף בשכונת נורדיה. מול בדיגוף סנטר, אני זוכר את זה. אני עוד זוכר את הצריפים האלה. שיום אחד באו עשו את זה, ואמרו שם דיסק, נכון, אני זוכר. הוא ב-35 עזב שם, הוא בנה בית גדול לאחי. מדהים. אני אומר לך, אני לא יודע איך להודות לך, באמת, תודה רבה על הכל. מה, באהבה, אתם רוצים לבוא לפה בשמחה. איזו חוויה עשית לנו. המטרה הייתה לעשות מפגש בשבוע שעבר. אז אני אומר לך, בגלל מזג האוויר, וזו הנעמה הזו. אז אני אומר לך, אתה רוצה לעשות מפגש, תבוא, אתה לא צריך לשלם כסף. בשמחה, תבוא לפה, תהיו פה, אין לי שום בעיה בכלל. אתה יודע, הרעיון היה להפגיש את כל הבני דודים יחד. הדור הגבוה יותר כבר. כמעט ואיננו, אולי נשארו שניים. בני דודים, אנחנו נשמור על איזשהו קשר. נכון. בסוף עשינו לבד את יבניאל ואת בית העלמין. זה פעם ראשונה אני שומע משפחת ארץ, אני יודע אלר. אנחנו חייבים לחפש. אתה צריך... אלר. תכף נדבר עם נעמה. ואני אומר לך, באה לי פה זקנה בת 98, הביאו אותה לכסגת גליל. זה כבר הסשן השני שגר כאן. לפחות. לפחות. יכול להיות שארץ בנו את זה, יכול להיות שארץ בנו את זה, זה מה ש... אנחנו נבדוק את זה. והם בחרו את זה לאלר. הסבא של הסבא שלי גר כאן.
הסבא שלי, כן, הבית הזה ודאי זה 180 שנה. יש לכם אימייל על הקארד, על הכרטיס כן, שנתת? כן, בטח. אז תשלח לו את אני התמונה רוצה של את התמונה, סבתא. זה אני רוצה. אני אמצא את התמונה. יש לי את הכרטיס אצלי. סבתא אני לא נפטרה. יש לי. שם את המייל שלי. אוקיי. לא, שם יש לי את האתר שלי. אני אתן לכם... באתר אין אפשרות תקשורת? לא, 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 אנחנו חרדים, אצלנו אסור כזה. אוקיי. זה האתר שלי, המייל שלי הוא בן אדרת. זה לא, יש רק אתר. דקה אחת, נהיו. אין. יש טלפון. עוד דקה אחת. כן. כן, אמרת B-E-N, B-E-N, A-D-E, A-D-E, R-E-T, R-E-T, 11, 11. שטרודל. רגע, דקה, סליחה. 11. שטרודל, שטרודל, דקה, מחפש את השירות, כן. gmail.com. אוקיי. תשלח לי עכשיו מסרון, אני אשלח לך חזרה. שלח לו את התמונה. כן, זה מעניין אותי לראות את זה. כי זה משהו לפלאות. ושתדע שמו זה אלי קרבושי, אז... משה היה כן. פה מנצח. כן. זה בן דוד שלי. היה, הוא קיים עוד. כן, לא, אני אומר לך היה, כי אני זוכר קריבושה כן, אז הם בני דודים. זה בן דוד שלי. בני אבא דודים. שלו ואבא שלי היו אחים. עכשיו, איך אנחנו קנינו את הבית הזה? תשמעו, זה סיפור פלא. אני גרתי עם מום, שאני בבית הזה, אף אחד לא רוצה לגור בו. היה שלטים ממכירה, אף אחד לא רצה, אמרו שזה בית רפאים, בית זה. אני נולדה לי הבת הזאת חיה, שיש לה בת מצווה, שלוש. כן, מזל טוב. כן. אז האדמו"ר שלנו, יש לי אדמו"ר, הגיע להגיד מזל טוב. הוא עומד במרפסת, הוא אומר לי, תקנה את הבית הזה מיד. אמרתי לו, מה הרבי, זה מה שהרבי רוצה? הוא אמר לי, תקנה את הבית הזה מיד. אמרתי לו, אולי הרבי ייתן לי איזה חול יותר טוב מאשר לקנות כזה דבר. הוא אומר לי, אמרתי לך, תקנה את הבית הזה מיד. אמרתי לו, בסדר, רבי. התקשרתי לאבא שלי בבוקר, אמרתי לו, אבא, ככה הרבי אמר לקנות את הבית מיד. עוד פעם אתה והרבי שלך עם השיגעונות שלך. אמרתי לו, אבא, הרבי אמר לקנות את הבית, אנחנו קונים את הבית. טוב. הוא מתקשר, היה פה טלפון ענק, מתקשר, שלום, שלום, בקשר לבית, כן, אני מחזיק אותו, מה זה? הוא אומר לו, עכשיו, זה שעונה בטלפון, בצד שיש בטלפון, הוא אומר לו, תשמע, הכל שלך מוכר לי. הוא אמר לו, מי אתה? הוא אומר לו, אני דוד כהן. הוא אומר לו, ומי אתה? הוא אומר לו, אני אליעזר בן אדרת. הוא אומר לי, אלי, אתה לא זוכר אותי? הם היו ביחד בכיתה בבית ספר. הוא אמר לו, תבוא עכשיו, תיקח את המפתח. תשלמו מה שאתם רוצים, רק תיקחו את הבית הזה ממני. הבית הזה, אני קניתי אותו, חשבתי לעשות בו משהו, ורק צרות יש לי ממנו. ואז אנחנו, באותו יום, כבר קנינו, עשינו חזה, קנינו את הבית. רק בברכה, רק שתהיה ברכה. בן הדרך 11. בן אדרת 11, שטרודל, gmail.com. אני נכנסתי את זה אצלי ב... אבל זהו בזיכרון? כן, לא, זה לא אצלי באימייל. בסדר, אנחנו נבוא הביתה, נחפש את התמונה. אתה לא היית בא לצפת. לא. לא. ולבניאל היית מגיע? כן, לא, הייתי מגיע... אתה זוכר? כן, היינו שם. בטח, אני הייתי מגיע עם אמא שלי מתל אביב, היינו נוסעים ליבניאל, היינו נוסעים כמעט יום שלם, היינו נוסעים ליבניאל. נשארים אצל הסבתא. היינו נוסעים לעפולה. ומעפולה מחפשים אוטובוס שנוסע לטבריה. נכון, זה באמצע. כן, ומשם זה להחליף אוטובוסים, והאוטובוסים זה לא כמו היום, כל חצי שעה יש אוטובוס. עכשיו, סבתא שלך הייתה גרה פה בבית הזה? כן, גם אמא שלי גרה פה. גם אמא שלך. יש לי צילום של אמא שלי. היו מדברים על הבית הזה? האמת היא שאנחנו קצת התחלנו לגרד שורשים קצת מאוחר מדי לצד. אבל לנעמה יש מידע... אבל אם אמא שלך יש הייתה לי גרה תמונה פה... של אמא שלי יושבת, אני נמצא ואני אשלח לך את זה. זה ממש חשוב לי לדעת. כי אתה בטוח שאין לך משהו גלעדי, משהו אלר? זה יותר מאוחר. חכה. אנחנו עכשיו נבדוק את ההמשך. הם 3 אחיות אלר, הוא היה עצמו, היה לו מכולת בכיכר מגינים. הם הביאו לי ספר על הבית. פה, כיכר מגינים פה בצפת. אתה צריך לראות אלר, אולי ארץ, אלר, תבדוק משהו. מעניין, נדבר עם נעמה, היא חופרת את ההיסטוריה. אם היא הייתה בת 98, הביאו אותה לפה. לא, בת 91. לא, הוא מדבר על האישה שהגיעה. הביאו אותה בת 98 לפה, והיא זכרה את הבית. תראה, אמא שלי נולדה כאן, היא נפטרה לפני מספר חודשים, 4 חודשים, והיא 91. בספטמבר. זה ודאי. אז כנראה שממש אלר... אבל... ואמא שלי הייתה, בין האחים והאחיות, היא הייתה הקטנה. הקטנה.
אז זה לפחות איזה 300 שנה אחורה, כי גם הסבא של הסבא נולד פה. זה היה משהו חופף כנראה. כנראה זה בדיוק הזמן שהמשפחה שלך מכרו את זה, וכנראה הם קנו את זה. ייתכן. כי היא אמרה שהסבא של הסבא נולד כאן. זה מה שהיא כתבה לי במייל עכשיו. מה אני אומר לך? אבל יפה, נכון? מדהים, מדהים, יפה מדהים. מאוד. יפה מאוד, ממש יפה מאוד. הרבה השקעה, אבל אנחנו קוטפים פירות ברוך השם. יפה מאוד. מגיע לכם, באמת אנשים מגיע באים לכם. ומרוצים ושמחים, תודה להם. יופי. באמת, תודה רבה על הכל. מה, בשמחה. וואי, איזה יופי, איזה יופי. אני אומר לך, לא צריך, ברוך השם, לא חסר לי, אתה יודע, קחו המפתח, אתה רואה, הנה המפתח פה בדלת, יודעים שאתם באים, תעשו פה סעודה, תעשו פה מה שאתם רוצים. בואו תראו את הנוף. איזה יופי, איזה יופי. הנה כל הוואדי, תראו. הייתה לכם פה שלט? הנה, עוד יש. כן, אני רואה. יפה מאוד. בעצם המגרש נגמר פה, ואני, מהחול שבשם, לא, זהו, יכול שעם השפך... וזה קניתי, זה מה שראית. זה התוסף. אתה רואה, והנה התוספות שלי. אני אוהב לנוע קדימה. אמר לי ראש העיר, אתה קם, ישן בלילה, אני קם בבוקר, אתה הוספת עוד קומה. הוא אומר לי, המזל שיש פה את הגבול לבנון, למה אם לא אומר לי, אתה מגיע צפוריה, אתה בבית שלך, לך בית. רק שתבין, עכשיו אנחנו נוסעים... אתה רואה למעלה רב מירון? כן, הג'רמן. אנחנו נוסעים, הבת שלי שהייתה שם, אז אנחנו כן? רוצים לראות ללכת ולבש. יפה, זה העיניים של המדינה. כן. חייב. ב-91, לפני מלחמת המפרץ הראשונה. המפרץ, היא הייתה חיילת שבועיים בצבא. שרק הגיעה שבועיים בצבא. ב-1 בלילה. אני מקבל טלפון, אבא התחילה מלחמה. התחילה המלחמה, עשו לנו חושך, הושיבו אותי ליד טלפון ואני לא יודעת מה לעשות. פחדנו שהדבר הראשון שיפציצו זה שמה, היה בו, כן, אתה... כי זה הקונטרול. במלחמת לבנון האחרונה, אנחנו היינו עפים פה טילים. נו, בטח, מה אם הפלא? הרי שם, אתה רואה את השלושה עיגולים? כן. זה גבול לבנון. כן, נו. Lebanon border is where it's שם זה ריחניה, ריחניה זה גבול לבנון. האם היו יורים להם וזה מחזירים. אנחנו רואים כמו פינג פונג. ואתם יושבים כאן עם פופקורן. מה אנחנו יושבים פופקורן? עד שנפלנו מתחת לבית. אבל יש לכם ממ"ד פה, נכון? יש לכם ממ"ד? אין לכם? הלכנו למקלט, היה שם מים ודגים. המקלט. אוקיי. זה כבר יוזמס לא היה כלום. זה צפת, צפת ראשי תיבות איי, איי, צריך זה צפת. תל אביב, צריך זה אפשר לדעת, אתה מסתכל. שמע, יפה מאוד. מדהים, מדהים ביופיו. למורים בשמחה, ממש, באהבה. תשמע, איזו חוויה. חוויה אמיתית. ממש חוויה אמיתית. בשמחה. תודה רבה. אתה רוצה לעבוד לי? תודה רבה עבור הכנסת אורחים היפה. תודה, תודה, באמת תודה רבה. איזו התרגשות, איזו התרגשות. תודה רבה עבור הכנסת האורחים המושלמת. תודה, באמת תודה רבה. איזה יופי, איזה יופי לנו. עשינו טיול גדול. זה משמח אותנו שאנשים כל כך יקרים גרו בבית הזה. האמת היא ש... אמרתי לבעלך, יש לי תמונה באיזשהו מקום. אני אמצא את התמונה הזו ואני אשלח לכם את זה במייל. רוצים לראות. אתם תראו, אנחנו יש נקבל. לי שושלת של המשפחה של גלעדי שגרו פה, כל המשפחה פה בחזית של הבית, וכולם הצטלמו. הצטלמו.